שבשקולים, ההתחלה של המשנה ידועה, יש זה בחסיד שספור לכולם, בפרש השקולים. איכות באודו, משמיעים על השקולים ועל הכלאיים, זה ידוע. אבל ההמשך של המשנה, ותסבוב בוי, מתקנים הסדרוכים וסמקבו את המים. חודש לפני פסח, צריך אוי לרגולים, צריכים שהדרך תהיה סלולה. ובפורס המים יצטרכו להתאר, צריכים לבדוק, מכשרים. בסתומה לא התחילו בפירים, כי הקופנים בירושלים בטח לא. כי אסור מלוכה בו ביום, נקרא צורך רב מלך, אז מי צריכו לחכות יום. התחילו להתעסק אולי, כן התחילו בפירים, מי שתומר בתסבוב. או תסבוב או תסאי. אז מתקים סדרוכים. מספרים שהידוע חיצ'רים נסע לפגוש הרבה רבס בדורו, הוא גם נפגש עם אריג'נה. ואז עם אריג'נה הם דיברו, היה נראה כאילו שיח הסכין. אריג'נה שאל אותו, באותה תקופה הממשלה הרוסית התחילה לפתח את הממלכה, עשו דרכים, כבישים, סללו, ובפוילין היהודים התעשרו, הקבלנים של הממשלה הרוסית בפוילין היו יהודים. באותה תקופה התחיל העסק הזה. אז הריג'נר שאל את החיצ'רים, ריג'נר היה ברוסיה שם, והחיצ'רים הגיע מפוילין, הכל היה תחת הממלכה של רוסיה. שאלתו, אם זה נכון שבפוילין היהודים סוללים את הדרכים, צידי ידמחן דווי. אמר לו, כן. אז הריג'נר אמר, נו נווה כמחן וייגן ונשיד, מי יכול לסלול דרך אם לא יהודי? אז הבינו שהכוונה היא לא את הדרך הגשמית, לא את הכביש או את הדרך או את המסילת רכבת ששמים, אנחנו מתכוונים בכלל דרך בעולם. העולם הזה זה עולם כשמוי קין היא, מעלים, מסתיר את הריבונו של עולם, ויהודים צריכים למצוא, לסלול את הדרך. אז יכול להיות שאת הדרך הגשמית, את הכביש, איזה קבלן עשיר יסלול. אבל הדרך הרוחנית האמיתית זה מה שקיבלנו מצדיקים, מה שלמדנו מצדיקים, עסקנו מסדרוכים. ודרך יש לה הרבה משמעויות. קודם כל, כמו שאבא זכרונו לברכה תמיד היה אומר, בגמור בהתחלת קידישין כתוב, קידישין נקרא דרך. מה זה בא להגיד? אדם לפעמים, שהוא בחור עוד לא יודע מה יהיה איתו, אבל שהוא אברך, כבר יש לו בית, כבר יש לו זה. נו, זה כבר כמו שאומרים אל המניח ולנחלה, הוא הגיע לתכלס כמו שאומרים. זה דרך, זה לא התכלס. אתה עכשיו מתחיל את הדרך. כל העולם הזה הוא רק דרך. חז"ל אומרים זה פרוסדור לטרקלין, אבל הפרוסדור הוא כל כך ארוך, עורך 70, 80, 90 שנה לעבור אותו. מרוב שאנחנו עוברים בפרוסדור, אנחנו עוברים שוכחים, וחושבים שבעצם זה הטרקלין, זה גם די נוח, די מעניין, זה לא איזה פרוסדור צר. אז תמיד צריכים תול מקל ואחל קוד קודון, להזכיר, אנחנו פה אראי, שם ייתן לכל אחד אריך הסיומים, יושבים אברכים צעירים, 120, אפשר לסגור, 120 שנה, כן, בפרט היום, עם החרודס והפחודים, שם ייתן לכל אחד, אין דת צון צקלנגי גזין תיור, כן? אבל זה גם נגמר בסוף. מאז שהוא דמריש נחל תפוח, אין מה לעשות, נחל לצדס, זה בסרפן. רק כוח החיים, הקדוש ברוך הוא ידע איך לבנות היצור ואת העולם, אין מה להגיד, אין צער קלוקייני. לבנות ההסתר של העולם הזה, זה רבן שמצקית כמח, נו, וסכן חזום, מה אפשר להגיד לו? אשר היועסי, הוא הכניס אותנו טוב לסיפור, נו, מזוג. חיים בעולם, בעולם הזה, וצריכים לעסוק בדברים, מי מדבר, מי שצריך לצאת לחיי המעשה. אבל אפילו אברכים, ויש בית, ויש ילדים, ויש התעסקות, המון התעסקות בגשמי יש. ושוכחים, שוכחים, שוכחים, אנחנו שוכחים שבעצם אנחנו פה זמנים, מה שאנחנו ניקח איתנו, לא את הכסף ולא את הכבוד, לא יודע איך זה בבית שמש בסולמין, ראיתי בדרך, בירושלים, חבר קדישה לא מכניסה לקבר, לא כסף, לא שום דבר, על המצבות עוד אפשר לשקר, עוד אפשר לכתוב, רב הגוין, הרב הצדיק, אוסו חסודים, גם עד שם, מי שם כואב לי. מה שאנחנו ניקח איתנו זה את המשהו נחת ריח, לא תופסים אפילו, מה זה בחירה. הכל כוח הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא עושה, הוא יעשה, כשאדם עושה את זה, כשאדם עושה. משהו של ערוץ, הם כתבו בסורה, משהו מאוד מאוד דק, מאוד מאוד קטן, נראה לנו הרבה, אבל מה עשו אתם בתחבילו, יסביץ רמה לאיש? לרצות את הטוב,
ערוץ לנחסריך, ואנחנו לנאי דם הנעבד עשה שם עד בעי נשום, אדם לכל פעמים חושב שזה חשוב, משהו אחר חשוב, משהו שהוא בכלל לא שם אליו לב. אז לעבור את כל הדרך הזאת, את כל המסלול הזאת, זה לא פשוט, המסלול הזה, זה לא פשוט, צריכים סייעתא דשמיא. ואת הדרך הזה, הדרך הזאת, הרבי שלנו הראו לנו, העירו לנו. אני זוכר, זה היה אצל בייסרול, אודר זה הכל יוצאת אחד של צדיקים, בייסודר, דזיינו, דאבא אמר, אודר זה יוצאת של צדיקים. אומרים שאודר ואיר, שתיהם זה אני השם רופך, אודר זה להגיב, פעם אמרו, ואיר זה לנפש, לרוח לנפש. אבל אחרי שמדברים על יידישקייט, על דרכים, על בזקייט, זה נפש, זה הגוף. כי הגוף הרי עבד, הגוף הרי קלה, הגוף הרי לא יישאר בעולם. וכדי שכן יהיה משהו, הגמור אומרת, כל הגופים הם מרכבות, הם דריפטיקל לעשות משהו. שכן יהיה איזשהו קיום לרומם את הגוף, היה חביב אצל אבא תמיד להגיד, שלושה כבהיימה, הגוף כמו במה, אוכל בשויסי כבהיימה, מועצת פסוליס כבהיימה, דברים אחרים כמו בהיימה, אבל שלושה כמלאך האשור, זה אותם שלושה, אותם בן אדם, להפך, את אני השם רופאיכו, של הגוף, שאודר היה נקרא רפאי לגוף, את זה אנחנו צריכים, איך לרומם את הגוף, איך להעלות את הגוף, שהגוף לא ימשוך אותנו למטה. וזה מה שהרי בסירו, התחלנו מה בסירו, אמרתי, אני זוכר בשבועות האחרונים, זה היה ויגש של מלי בטוב של המצאי, צאי כבוי שלהם הדרך, אייזי גיבו הכוי ושסיצרוי. צריכים לכבוש, יהודים צריכים לסלול דרכים, לכבוש דרכים. אייזי גיבו, איך כובשים את הדרך הזאת? אייזי גיבו הכוי ושסיצרוי, עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. זה מורכב מהבי, פועלים סוללים את הדרך, ובצחיים פעם סיפר שהוא עבד על המשתברירה עשרות שנים, והבן שלו שאל אותו, אם אלה שילמדו משתברירה ישימו בכלל לב. היום אם מישהו מחבר ספר, אז הוא כותב בהקדומה, השקרתי חלבי ודומי, עשרות שנים יגעתי על הספר, אז אנשים יקראו את הקדומה, לא יקראו, יכול להיות שלא יקנו בכלל את הספר, יישאר על המדף בחנות. אבל כתוב, אני לא כתוב כל דברים, אלא אם מישהו יעריך, אז רב צחיים אמר לו ברוסיה פעם, אבא ובן עבדו בלסלול כבישים. אז הבן אמר, אבא, אנחנו מוצאים את הדם, מוצאים את הנשמה לסלול את הכביש. אחר כך אנשים יעברו פה עם, עם, עם עגלה בסוס מהירים, לא יזכרו, לא ידעו. הלו, הצר פפושקה, הצר הוא אבא שלנו, אנחנו עושים בשביל אבא שלנו. לא יודעים מה אנחנו נשאיר אחרינו, אבל תנחת רוח לאבא, תנחת רוח להובינש בשומיים, זה אנחנו משאירים, זה חשוב למעלה. אין לקודש ברוך הוא בוילום או פה, אחד רוצה לאסוף כסף, אחד רוצה לאסוף כבוד, אחד רוצה לאסוף מעמד, כל אחד רוצה לאסוף קרים. הקודש ברוך הוא רוצה את היידיש הנשומס, את הרצון, את ה... את, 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 את הבייק, את הרצון הזה שיש בלב פנימה, זה הוא רוצה, מדי עם צ'אצ'קט הזה, זה חשוב אצלו למעלה. נעשה לו את הנחת רוח הזאת. נעשה לאבא של השומיים את הנחת רוח הזאת. אז מסקנים מסדרוכם, הרי בסירו לנו איך הדרך הנכונה, דרך בעין טוב, והגמור אומרת, ודעתו להם סדרך, השיעל חיבור, כל הפסוק הזה נדרש בגמור, עוד מלס חסד, לפני משיר הסדין, אוף גיצקייט, והיא אוי אוי אומר, אבא גבין, אין שתי גיצקייט, אני יכול להעיד, זה אדם טוב. אני צריך על הליסון, אני הרי באחר כך, אני הכרתי אותו בתור אבא, גיט, כל אחד אבא טוב, אדם טוב, אדם טוב, טיב הזוז, הגיצקייט, כשאני הרי בהתכונס דיברו על העין טוב, והוא אמר, כל מרים בישין אפשר להסתלק, היום מחפשים הרי דרכים, איך מתכוננים? יש כל יום יש הרי הלוחס חדשות, כן מקווה, לא מקווה, להתרחק 100 מטר, 200 מטר, לספור אנשים, בקיצור שחנוך כתוב, איך סופרים עד 10, נכנסים לשתי במניין, בתור כתוב פסוק אחד, אוהלם אומר אוישיו, אוישיו כתוב בקידוש חנוך, שיהו אל סמכו, זה היה מקור בקידוש חנוך. איך סופרים עד 100? אנחנו לא יוצאים היום לספור עד 100. דיברתי אצל הבחורים היום בישיבה, אז אמרתי, שוינה פירקו, אין דוימה שוינה פירקו, מאיה פעומים, למאיה ואיכות. הם מספרים כולם, מאיה זה הכוח של הצד השני, זה גימטריה לא טובה, המאיה. מאיה ואיכות זה גימטריה מחוץ, זה גדנקת אייבשטד, איכות. אז זהו, לא למאיה, צריכים לספור למאה ואחד. זה מה שצריכים לספור, זה מה שצריכים לדעת. אז איך מתכוננים? מתוב בשעות לושן תייחווי, בחרחיר הלושן תייחווי, כמו שכתוב, אנחנו, לא אחרים. שם אסור לשמוע מה שמדברים, אבל אנחנו נהיה טובים. אנחנו נשתדל אמת בלושן הורא. כי אנחנו יודעים כמה אנחנו שווים. כמה אפשר אותנו לדון, כמה אפשר עלינו לדבר. לא מאינסה אגיד, לא מאינסה אגיד. נהיה טובים ונדון לעין טוב ונשתדל להיות עין טוב ו... מה אתם אומרים? לפנים משיר הסדין. למה לפנים משיר הסדין? מחיץ לשיר הסדין. מעלה, מה זה לפנים? בפנימיות, באמת, בנפש, היא נפש יהודית.
הגופים, כל אחד יש לו גוף אחר, וכל אחד רוצה לריב, וכל אחד רוצה לתפוס, וכל אחד חושב שהוא צודק ולא השני. אבל הנפש, כמו שכתוב בתניא, ואיכות לכילונו. הנפשות הן של ריבונו של עולם, הן לא שלנו בכלל. הנפש היא נפש אחת, הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם, חי לכולם ממעל, למצוא את הדרך שלנו. להיות טובים לסביבתנו, להיות טובים, לדון לקפסטיס. לא מזנגית, לא ניכנס לרע. זה ההגנה הכי טובה, אבא אמר על מרן בישין אחרים, אבל כל מרן בישין. אדם שהוא טוב, הוא רוצה להיות טוב, וזה קיצקייט, זה טריס, זה הגנה בפני כל הדברים הרעים. אז זה דרך אחת. יש דרך של תורה שאבא תמיד דיבר. תמיד היה שואל, כפי עשיתם לתורה, עם גרט ועם תורה, הוא עצמו היה, עם יתנישס קולם בייסו בהה, ובוי זה וי זה לאי. תמיד היה תורה. ודרך של תארה, דרך מה שנקרא, כל מי שסיצחוי, איך להתגבר על היצהורת. הרוממס, אבא הסתלק בפרשס כסיסו, כסיסו ישרויש. מי שזוכר ומי שרואה בשמיס, מי שזוכר עוד שתי דברים שהוא כגח לאיש. דבר אחד הוא אמר, רוממס, חוממות יותר למעלה תהיה. דיברנו בירושלים עכשיו, אמרנו, יש לושן חזל, שמישהו חוטא עם ערבה, אז כתוב, לא ידעין לבעל הווירה שהם חוטאים, הם עוד מטריחים אותי לוציר, ציר של זה. צירה, זה גמור. שאלתי פלא, אדם גוזל שדה מהשני, הוא זורע, מי נותן גשם? הרבון שלו נותן גשם. מוריד גשם, גשם נותן מובן שלו. מי מצמיח? הרבון שלו מצמיח. אז יכול להיות אותו דבר. לא יודע אם שהוא גוזל שדה, הוא עוד מטריח אותי להוריד גשם. אתה משמע, אמר לי שואל, איך הקשבורך מוריד מטרניס השלח, הקשבורך יכול להוריד גשם בשבס, או לשמר את התוירת. כשמורך מוריד גשם, כשמורך מציע את החקה שופי ידע, זה אחר שלה, עוד יותר יש, מה צריכים להקיף? אדם אוכל נוויילה, איך הוא מזיז את הנסתות שלו, איך הוא בולע? הרי יש את הטעות, אנחנו נשארים עם אותו טעות מהגן, כשמורך יברא עולם, הוא עומד בצד, מהחוץ, מי שחושב רחוק, חושב שכשמורך נמצא במאדים, עם משקפת גדולה, עם טלסקופ, שרואה אותנו. מי שקצת יותר מבין, הבן שעומד בירח, נגיד, יותר קרוב, אולי ממש מחוץ לעולם, כל אחד עם הסוג שלו על הריבון שלו. הריבון שלנו פה, איתנו, אין לנו הוויה בלי הריבון שלו היום. זה דבר בסיסי של המינה, של יהוי, יהוי וויה, לא שהוא מחוץ, הוא שם, הוא פה. אני, אתה, כולנו נחזים, העולם קיים בגלל הקיים של הריבון שלו, זה לא שייך אחרת בכלל. אין קיום חוץ מקיומו, זה היחד של הקדוש ברוך הוא, וההוויה של הקדוש ברוך הוא, אין משהו אחר בכלל. כשאדם חוטא, הוא לוקח את יד המלך והוא חוטא בה. כל האיברים, כל הכוחות, המחשבות. יש לו מחשבה לעשות חטא. יש לו מעשה שהוא עושה חטא, זה הכל כוחות שהקדוש ברוך הוא נותן לו. אז זה קש על כל חטא. ומה נענה לריבונו של עולם? אשר הרי יויסי, ריבונו של עולם. מי עשה את היצר? כן, בסדר, זה אחר מאי ועשרים נענה את זה, אבל פה בעולם, לומדים גמור ברוכס, לומדים אשר הרי יויסי, אבל לא, אדם עם אשר הרי יויסי הזה יכול לתאר, לא שרץ אחד, כפנין שרוצים, ולהגיד, אשר הרי יויסי, למד בגמור דווקא עם אשר הרי יויסי. זה, אנחנו שומרים שם, שם אנחנו יודעים, יתנו לנו להגיד את רוצים. פה אנחנו צריכים לעבוד, למה? כי זה הוא רוצה, הוא שלח אותנו לפה, איזה זה, אתה שלח אותנו לפה לעבוד. אז מה פירוש לוצה ציר? אז אני אמרתי, כתוב בסמס, הוא אומר, אין ציר קלוקייני, אין צייר קלוקייני. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יצר ציר בתוך ציר, יצר טבלת בתוך ציר. אומנות. אבל יש המון דברים בעולם שהם פילפלויים, כל עשב, כל פרי, כל גוף, כל עיוור, כל משום, כל העולם הוא פלאים, איך שהכל עובד, איך שהכל מתחבר. מה זה אין צייר קלוקייני? אז הסמס אומר בלקיטס הסמס, הפלא הזה לחבר נשום עם גיפס, הפלא לא נתפס, לא נתפס. הטכנולוגיה יכולה להתקדם, הכל יכול להיות, כמו שכתוב במדרש. אפילו יסקנסיק ובריא אוילום, לא יכולים לברוא יתוש אחד, כי יתוש גם יש לו איזשהו רוח, לא רוח אלוקה ממעלה, אבל איזשהו כוח חיים, הם לא יכולים, עם כל הניסויים הם לא יכולים, זה לא קיים, זה מתבטל בסוף, אין לזה את השליים של מה עשה השם. אז הוא לוקח את הקדוש ברוך הוא כשותף בהוויה. זה הכוונה, מדריך רוסי לוצר צירה. הכל הריבון שלנו עושה, תוכל אורך לנוואי לזאת אלו שנוסעים באוטו בשבת, הכל הקדוש ברוך הוא עושה, והוא נתן לנו את הבחירה, את הקוויוכו, את הדמיון שאנחנו עושים. והוא עושה את זה. אבל פה את הרוח נייס, את הכוח הנפלא, את השלושה שיתפים באודום, את השייכס האמיתית שיש לבן אדם ביציר עם הריבונו שלו בלברו כוח, את זה אתה מכניס. זה נכון בדבר הווירה, וזה נכון בדבר הרשיס. אבא תמיד אמר מה דרך רשיס, אף כל רשיס. זהו הרי לימד אותנו לזור בדבר הרשיס. נתנו לנו את הכוח, נתנו לנו את המפתח, אבל צריכים לזכור, הידיים צריכים לרטט. אנחנו צריכים גם כשאנחנו לבד, וגם כשחושבים שזה שלנו, וגם כשזה היתר,
צריכים לזכור מי השותף, מי נמצא איתנו בשעס מעשה, באיזה כוח אנחנו נוגעים עכשיו, איזה שייכס יש לנו עכשיו. את זה שמענו תמיד, כסיסו על ראש. אז לא צריכים להיכנס לפרטים של טכנים ושל שעות ושל שאלות. אז אדם הוא ברוממס, אדם הוא נשגב, הוא מבין שהוא עושה משהו מעל מעל, הוא לא משיג בכלל. אנחנו לא משיגים לא את הבורא ולא את השייכס איתו, אבל אנחנו רק יודעים דבר אחד שחזל אמרו, שלוש שיטים שאנחנו שותפים, שאנחנו שייכים איתו בדבר הזה. זה הצעקה על עוברי הווירה, עם השותף, לבד תעשה, קביוך לבד, תעשה מה שאתה עושה. אבל עם השותף, עם השותף, וזה הצעקה על דבר הראשיס, וזה הרוממות מה שדורשים בן אדם. שלושו כבאים, אבל שלושו כמלאך לא מספיק סתם מלאך, מלאך השורס, הדרגה הכי גבוהה במלוכים. אלה שממש יד רבוני שלוים. יש לך את הכוח, יש לך את היכולת. זה תמיד רוממו אותנו, ועוד פעם ועוד פעם, תקנו לנו את הדרוכים, תקנו את המקבוס המים, תיארו אותנו, והיום אנחנו רחוקים. אמרתי ועוד מסכול, מלי ראיתי אחד הסלו, אז כולן האחרון, מלי זה שלפניו אמר את זה. יוסף פגש את ינקי, ויעף כל צבור אוב אויד. רשי אומר כבר, תדרש, מה זה אויד? מה יוסף אחרי 22 שנה, לא ראה את אבא שלו, פתאום הוא רואה את האור. הוא, בעיניים של יוסף הצדיק, העין שלו רוצו ליזן, מה שהעין שלו, שהיא הסתכלה על ינקי וביני, היא ראתה את השפרד ינקי, היא ראתה את כל האור. אז יוסף בחר מתעזה, תתה, ויקי כחמחוס. ביום יום היה מתרגל, 22 שנה, פתאום הוא רואה את ינקב, שפרד ינקב, מעין שפרד למעלה, את האור, הוא רואה את הדבר, עם ויקי כיחוס. אז שם צריכים לראות את ינקב, אנחנו לא צריכים לראות את ינקב, וראי, אנחנו לא מסתכלים, זה פורט סידי שינגלת, אבל רואים איך אנחנו, מותקעת הזאת, ולא רק הבוסה ודם, ובי רכב, ישראל ופירוש, כולנו שמענו, כולנו למדנו, כולנו, אלה יותר מבוגרים, היותר צעירים ראו בספרים, איך אנחנו נראים? תקנו לנו את הדרוכים, אבל שנלך בהם ישר, שלא נסתה בהם, שנזהר בהם. יהיה עם הרוממות, עם הרוממות, לא עם מחשוב אז מי ומה ומו וזה. החקת. אדם צריך לחיות עם רוממות. הזכרנו שנה שעברה, לא ידענו כמה זה יהיה אקטואלי השנה להגיד את זה. כתוב, תיסו חיים וחסד לפונו ואצל אסתר, אצל הממונה, ויבלס תמרוקי וסמונסי אלוסס לו, וישב ענו וסרו יסלוס לו מבייס המלך, וישנאו וסנאוסי לטויף. אומר רשי על המגילה, שתי מילים, וישנאו, שינו אויסו. יש איזה ספר שהיה לי שנה שברה, אני לא זוכר את שם הספר, כזה מעין דקדיק רשי על המגילה, להסביר ברשי. לפעמים מסביר נכון, לפעמים לא, יש ספר, באמת נקרא דקדיק רשי על רשי על התוירה. זה שמעתי מאבא של דנקמאי בידמן אמר, אצלו, מכן גיין אוף קרימבוס, דף מגיין גריח, בשעתו על הספר הזה. ספר דקדיק, רק אמרתי לה במצווה, זה היום, אני לא יודע אם זה מצוי. ספר דקדיק, זה ספר על המגילה. אז הוא שואל, מה רשי פה הסביר? וישנאו. כל אחד שהיינו שואלים, מה נקרא וישנאו? הוא שינה אותה. רשי שמסביר, או בא לשלול משהו, או בא להסביר מילה קשה, או בא, בשביל לעשות, ושינו אוי סם. איזה חזוי. הנה, כפשת אותה, אני לא זוכר מה, אבל אני זוכר שפרו שהוא אומר, לא נכון. אני חשבתי לעצמי, פושט, מה זה משנה? הוא לא שינה אותה. היא אסתר נשארה אסתר. הוא שינה את האוכל, הוא שינה את השבע נורס הראייס, הוא שינה את התמרוקים, הוא שינה את המונס, לא אותה. אבל אם היא עמדה בניסיון ולא אכלה את הקוטל דחזירה, ולא התפעלה מכל הדברים, ונשארה תורה ונשארה יהודית, היא השתנתה. נויך יוסקוביץ', שהיה הנכד היחידי של אמרי אמס, שאחרי המלחמה, הגיע לפה, בדחיהם עם רמז, פליט מהמחנות, עבר את כל המחנות. עם זקן, היה לו כבר צורה של יהודי, הוא צמח כבר זקן. אז עם רמז, המסע לו נויך בסקיבלי בן דסלבקה, כשווח, שאלת אותו דבר. הוא יצא והוא בכה, עברתי את המחנות, איך מגיבלי בן דסלבקה, יכול להכיד אף צעם בסר, הייתי צריך להיות יותר מרומם. וישנה הוא שינה אותה, אסתר הייתה אחרת, שינו אויסו, אומר רשי. כך אמרנו שנה שעברה, לא ידענו כמה זה יהיה נכון, פה יש אנשים שמקריבים ושמבטרים מי ברב, מי במעט, והם באמת פורשים מדברים של עולם הזה והנוחיות, זה כמו שהיה, כמו שטוב, אל תוירי ואל תוירי. וכל אחד יצא מהרגילס, יצא מהשינוי, וישנאו אנחנו אחרים. כתוב במגילה ודוסיים שוינויס מכל אום. אז רב רבינם אמר, דוסאי, מה הדת של היהודים? שוינס, לא כמו, מה גוי עושה, אתה תעשה הפוך. ניש גויש, לא כמו גוי. אני אומר, עוד יותר, לא רק ניש גויש, ניש פוירש. דוסאי, שוינס מכלום, מהממיות, מהעם אורץ, מהפשטות.
הדרך של יהודי תמיד להשתנות, תמיד להתעלות, והשתננו הרי, והקרבנו הרי, ורצים טוב, והשקרנו הטוב הזה מחיר. אז איזה זה בשביל, לא ננצל את זה, לא באמת להחדיר בלב את הרצון ואת האמס שישנה את ההתנהגות שלנו, וישנהו, לשנות אותנו, שאנחנו נהיה יותר טובים, שאנחנו נהיה יותר מרוממים. וזה הכסיסוס רוי ששמענו תמיד מאבא, וזה הזכות לדוירס, זה הזכות של כולנו. השם יעזור שלנו באמת את היסורס, את היסרוי ממס, את הדרכים הנכונות, נרצה תמיד טוב ונשאף טוב, ושהוא ימליץ עלינו טוב, הולכים בדרכוי, שיהיה ברוכניס ובגשמיאס, שיש, נוכל לראות את האור.